לא קל לשבת על הדוכן פה אחרי הרב קבס. אני אנסה לעמוד במשימה, בהצלחה. זכות גדולה להיות כאן בגילו, בית כנסת חמאווי. כבר זכיתי לדבר פה בעבר, ואפילו להיות פה בשבת פעם, בשכונה. כל מקום שיש התעוררות והתחזקות, משמח את הלב, ברוך השם. מקווה שנזכה שכל האזור פה, כולם יהיו שומרי מצוות, קלה כבחמורה, אשריך. אנחנו ביום שכולו תורה, מה שקוראים אותו במדינת היהודים, יום העצמאות. יום העצמאות. המילה עצמאות, כשאדם אומר אני עצמאי, משמע אין מי יאמר לי מה תעשה, אין מי יאמר לי מה תפעל. שנוקחים עכשיו אחד וממנים אותו למנהל עבודה, מנהל באיזה מפעל, והוא עובד, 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 הוא כבר במשך הזמן נכנס לשחרון חושים, הוא כבר חושב שהוא הבעל הבית, למרות שהוא מקבל משכורת, הטבות, בונוסים, יש לו, בשנייה יכולים להעיף אותו. כלפי חוץ, באמת מי שלא מבין, נראה שהוא עצמאי, הוא הבעל הבית, אין מי אומר לו מה תעשה. אבל מי שמבין עניין, יודעים שהוא מה הוא, בסך הכל משרת. האם אנחנו פה במדינת ישראל היום עצמאים? התשובה היא חד משמעית לא. ארצות הברית שולטים בנו, האירופאים שולטים בנו, הערבים שולטים בנו, הערב רב שולט בנו, אוכל אותנו מבפנים, מתפשט בנו כמו סרטן בכל הגוף. עד לפני 3-4 חודשים, תקופת הבחירות האחרונות, היה הווה אמינא, אני מודה ומתוודה שאפילו אני הולכתי שולל, הייתה הווה אמינא שאם תקום ממשלה מסוימת היא תוכל לתקן את הנזקים העצומים שעשו לנו עוכרי ישראל בשנים שקדמו. היה הבטחות, היה רצון טוב, גם היו כמה אנשים שראויים לשבח, שבאמת ישרים והתכוונו באמת לעשות טוב למדינה ולעם. אבל אז הכתה בנו המציאות המרה, אני לא יודע אם צריכים לסמוח על זה או לבכות, תכף נראה, אני אסביר לכם למה אני מתכוון, שלא ניגאל עד שלא יבוא המשיח. לא יעזור לנו לא יריב לוין ולא שמחה ולא ביבי ולא כל האחרים ולא המפלגות החרדיות. אף אחד לא יגאל אותנו ממצבנו. יתקיים בנו מה שכתוב בזוהר הקדוש, שבאחרית הימים לפני ביאת משיח ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. אלה הנשמות של אותם מצרים עובדי עבודה זרה שמשה גייר, משה צירף אותם לעם ישראל. בכל דור ודור הם מתגלגלים, הנשמות האלה, בגופות חדשים. בכל דור ודור הם מציקים לנו מבפנים, בכל דור ודור הם משתפים פעולה עם אויבינו. הם גם אלה שהלשינו לפרעה שאנחנו לא מתכוננים לחזור. ויוגד לפרעה. מי יגיד לפרעה? מה היה? טלפונים? קשרו אליו בלוויין? מה? אחד מהם שיצא כביכול בתור מתגייר, משה צירף אותו, חזר ואמר, הם לא מתכוננים לחזור. ואז ביום השלישי, פרעה שלח 600 רכב, והדביקו אותנו בים סוף ביום השביעי, וזה החג של שביעי של פסח. לקח זמן להדביק אותנו. זאת אומרת, כבר מהרגע הראשון הם בגדו בנו, הם עשו את עגל הזהב, שעד היום אנחנו סובלים עליו, בגללם מתו נדב ואביהו, שזה הפרשה שמגיעה בשבת, שני קדושי עליון, שמה שהקדוש ברוך הוא אמר בקדושיי, בקרובה אתקדש, משה היה בטוח שמדובר עליו ועל אהרון, בסוף התברר שזה נדב ואביהו. ובכל דור ודור הם חזרו לשתף פעולה עם שונאי ישראל, אפילו בשואה,
אחד מהם זה היום אחד האנשים העשירים בעולם, ג'ורג' סורוס, שתרם 36 מיליארד דולר לקבור את עם ישראל, בכל דרך שהיא. והוא ניצול שואה, תתפלו, היה ילד בשואה. הוא היה נער, היום הוא בן איזה 90 מיליארדר, והוא שיתף פעולה עם הנאצים והלשין להם איפה יש רכוש יהודי. בגלל זה השאירו אותו בחיים, הוא היה אחד מהם, עוזר להם. ומאז עד היום, במשך 75-80 שנה, הוא תרם 36 מיליארד לכל עמותה ששונאת יהודים ורוצה בהשמדת עם ישראל ובמדינת ישראל. הוא תורם לכל הלהטבים ולכל ה-BDS וכל התומכי חמאס ותומכי איראן וכל הליברלים והקומוניסטים והסוציאליסטים. העיקר לעחור את כל העולם, לא רק את עם ישראל. אין הרבה אנשים שעשו נזק לעולם כמו הנבל הזה. הוא אחד מהנשמות האלה של הערב רב, כמו לצערי הרב יש אלפים. אלפים, ג'ורג' סורוס. אפילו ההונגרים הגויים בהונגריה עשו שלטי חוצות להיזהר מהנבל הזה. אתם מאמינים כזה דבר? אתם ראיתם פעם במדינה שעושים בשלטים ומזהירים מהאויב הכי גדול של האנושות? שמו תמונות שלו. ועד היום, כל דבר שהוא נגד הקדוש ברוך הוא, מיד הוא רושם מיליונים, צ'קים. ולא צריכים אותו, תראו פה, רק שהכריזו שרוצים סוף סוף להשתחרר מהדיקטטורה של הבג"ץ, שונא השם, שאמרתי כבר בעבר, אני אמרתי זה לפני שנים, אנשים חשבו שאני עוזה הזיות, אמרתי להם שאם ישאלו אותך מי עשה את הנזק הכי גדול לעם ישראל, זה לא היוונים, זה לא הרומאים, זה לא הבבלים, זה לא הפרסים, זה לא הפלישתים, זה הבג"ץ. הם עשו לנו את הנזק הכי גדול, הם הביאו לכאן מעל מיליון קומוניסטים, גויים, חלקם מזרע עמלק, שונאי ישראל, מתוך המיליון 960 אלף מהם גויים, והרבה מהם אנטישמים גדולים עם צלבי קרס. הם הביאו אותם לכאן לפני קרוב ל-30 שנה, היום הם כבר דור שני ואפילו שלישי. הם התחתנו פה עם עשרות אלפי ישראלים וישראליות, כבר נתקלתי בעשרות מקרים. מאה שאני בא והולך כל פעם של אנשים שהתברר להם שהאישה שלהם היא גויה בכלל והילדים שלהם גויים ורק זה התברר, לא יודע מי חיתן אותם, איפה הייתו הרבנו, אני לא יכול להבין, אבל נתקלתי באינסוף מקרים כאלה. והם פשטו פה בתוכנו והם נכנסו לעמדות מפתח והם בצבא, הם שולטים בעמדות מפתח ובמשטרה ובכל בתי המשפט, הם שולטים בכל התשקורת. וקמו כמה אנשים טובים שרצו להציל את עם ישראל מהציפורניים של האויב הזה ששונא את השם כל כך ושונא חרדים כל כך ושונאים את התורה כל כך ורוצים להתפטר מכל סממן יהודי, וחשבו לתומם שבארבע שנים של שלטון אפשר יהיה לנקות את הנזק. למה הדבר דומה? אחד בא לרופא ואומר לו כואב לי, הרופא עושה לו צילום מקומי, אומר תשמע יש לך איזה משהו בריאות קצת מדאיג, אני רוצה לשלוח אותך ל-CT, ל-MRI, תלך למומחים כך וכך, תעשה פגישה וזה. החולה מודאג מאוד, אבל הרופא אומר לו תשמע, לפי איך שזה נראה כרגע בצילום, אם זה באמת חס ושלום איזה גידול, כרגע אפשר עוד יהיה להציל, זה עוד לא התפשט, זה לא גדול, אז אל תדאג, תלך בגישה חיובית. כשבא ל-MRI כבר ראו עוד כל מיני דברים, אמרו תשמע, יש גם פה ויש גם פה, צריכים לראות, אבל יש דברים שאנחנו לא יכולים לדעת, צריכים לפתוח את הגוף ולבדוק. פתחו את הגוף, ראו שאין איבר אחד בגוף שהסרטן לא אחז בו. זה המצב שלנו היום. לפני שלושה חודשים עוד לא פתחו את הגוף. אמרו יש בעיה, יש סרטן, אנחנו צריכים לעשות ניתוח, לפתוח ולנקות. ואז שפתחו את הגוף, התברר שבכליות יש ובלב ובריאות ובכל הדם ובדם ובעמוד שדרה וכל מקום כבר הסרטן פשט. ומי שלא הבין את המשל, אני אגיד לכם מהו הנמשל. הסרטן הזה פשט,
סרטן רוחני אני מדבר, בכל בתי המשפט, בכל תחנות המשטרה, בכל בסיסי צהל, בכל מקומות ומשרדים של בכל מיני משרדים שמייצגים כל מיני מוסדות ממשלתיים, וכמובן בכל כלי התשקורת, הכל כבר נגוע במחלה הזאת שנקראת שנאת השם, שנאת יהדות. והיום קמים כמה אנשים לתומם ורוצים להציל את המצב, ואז מה עושה השטן? שולח מיליארדים של דולרים להפיץ פה רק כדי שבטעות מישהו לא ינקה קצת מהזוהמה, ומשלמים לאנשים 300 שקל ליום לבוא ולהפגין, ומאיימים ומורדים ומשביטים את הצבא ומשביטים את השדה תעופה ומשביטים, ופתאום אנחנו רואים אפילו חלק מהשוטרים כבר משתפים פעולה בהפגנות. מה קורה פה? אף אחד לא חלם על זה, אף אחד לא חלם, אף אחד לא הבין עד איפה פשט הסרטן. אז זה החדשות המדכאות והעצובות ביותר. אבל צריכים לדעת שאולי בזה דווקא יש לנו את הבשורה. למה? כי מי שלמד את הנבואה של הנביאים ואת דברי הזוהר הקדוש, שם כתוב שצאצאי הערב רב ישלטו בנו לפני ביאת משיח שלטון טוטלי, לא חלקי. היום כבר רואים שזה שלטון טוטלי. שולטים בך, אתה לא יכול לעשות כלום. ואז מה כתוב? שיבוא המשיח ותתחיל הגאולה. זאת אומרת, אם היינו מצליחים עכשיו במהפכה ובתיקון ובחומרים השבטת הבגץ וכל הדברים שתכננו הממשלה לעשות בתמימותם, לתומם, אולי הגאולה הייתה נדחית, כי פתאום השתחררת מהציפורניים של ברק וחבריו, ופתאום העבירו כל מיני חוקים בעד הדת, ופתאום כבר לא צריכים לפחד מכל מיני ארגוני שמאל שהם אוכרי העם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, הנה כוחי ועוצם ידי עובד, אז תן להם שימשיכו, שילחמו. אבל עכשיו שכולנו נבין בקרוב מאוד, אם לא הבנו עדיין, אני כבר הבנתי לצערי הרב, גם לקח לי יותר מדי זמן בעיכוב רציני, אבל עכשיו כבר הבנתי שאין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. תמיד קראנו ולמדנו את זה, שאין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. אבל עכשיו כבר זה ברור לנגד עינינו, זה לא רק לקרוא בספרים, זה רואים עכשיו בעיניים, וזה המצב שאנחנו נמצאים בו. וכיוון שכך, מה נותר לנו לעשות? לזכור בכל רגע ורגע את דברי חז"ל בגמרא, כדי להינצל מחבלי משיח. מה זה חבלי משיח? 9 חודשים לפני הסוף יהיה מצב נורא בעולם. אולי זה כבר עכשיו, אולי יהיה הרבה יותר נורא, אנחנו לא יודעים, זה רק השם יודע מה פירוש מצב נורא. כמו אצל אישה יולדת, חבלי לידה, אישה נכנסה להיריון, מתחילים לבחילות, שבוע ראשון, שני, שלישי, קצת מקיאה, קצת סחרחורות, חולשות, כבר ההיריון משפיע, ואז כמובן הבטן גדלה, וככל שהמשקל עולה מתחיל הגב לכאוב, וקשה לה לעלות מדרגות וקוצר נשימה, ואני יודע מה כל מיני, וזה הולך ומתחזק. חודש שישי, שביעי, מגיעים כבר לחודש התשיעי, כבר עכשיו ממש קשה, ולפעמים יש כאלה צעירים מדומים, ואפילו היא כבר הלכה לבית חולים, אומרים לה לא, לא, אזעקת שווא. וביום של הלידה מתחיל הסבל הגדול ביותר. בהתחלה כל נגיד שעה, אחרי זה כל חצי שעה, 20 דקות, כל 10 דקות, כל 3 דקות, כל דקה, צעקות, צריחות, בחיות, אפילו את בעלה היא מקללת. בא לנסות לתמוך בה, תחזיקי מעמד, זה עוד מעט יהיה בעזרת השם. שתוק! הרקת אותי כבר, צא מהחדר. היא לא שולטת כבר. הכאב הוא נוראי. ואז שהצריכות והמצב הוא נראה אנוש ונוראי, פתאום שומעים יללה, מזל טוב,
יש אור בקצה המנהרה. אבל עד שהאור הזה יצא ונשמע את קולו ואת שופרו של משיח, האיסורים הולכים וגדלים מיום ליום, והצירים הולכים ומתחזקים בצורה יותר ויותר מוחשית. אומרים חז"ל, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? 9 חודשים לפני הגאולה הולך להיות מצב נורא, משבר גדול באמונה, אנשים רועדים, יורדים, מתייאשים, נופלים, נכנסים למרה שחורה, לדיכאון, ובעיות פרנסה גם. המדינה נכנסה פה לבור עמוק. שמעתי שבמשרד האוצר דיווחו שנכנסו לגירעון של 10 מיליארד. למה? העלו את הריבית בגלל האינפלציה, ואף אחד לא קונה בתים כמו קודם, כי מי יש לו כסף שלם משכנתה ב-5-6% ריבית, לא יודע כמה. באמריקה זה כבר 7% ריבית. פה תמיד זה קצת אחרי אמריקה, אתם יודעים. מה שמעלים שם, מעלים פה. וההייטק קרס, מפטרים 10,000 של הייטק, ואין דרישות לשום אנשים חדשים. וחלק מהם העביר את הכסף לאות מחאה, לבנק הזה שהתמוטט. יום לפני שהבנק התמוטט, מאות מיליארדי שקלים העבירו מכאן בעברות לבנק הזה בקליפורניה, ואלי. ואיך שהכסף נכנס, התמוטט הבנק. עכשיו הרבה מהם איבדו את כל הנכסים שלהם. חברות עכשיו לוקחות הלוואות בריביות לא להתמוטט. ממילא מפטרים פועלים, וההייטק הכניס הרבה כסף לקופת המדינה. הם עושים אקזיטים, 0.5 מיליארד דולר, 1 מיליארד דולר, 5 מיליארד, משלמים 20%, 30%, 50% לקופת המדינה. אין את ההכנסות האלה, אין הכנסות ממכירת בתים שיש 8%, 10%, מה שאנשים משלמים, מס קנייה וכל זה והשבחה, הפסיק להיכנס למדינה, והמדינה נכנסה לבור, רוצים לעלות את המע"מ ל-18%. באמריקה זה 8%, 7.5%. פה זה כמה? 17 עכשיו? 17. רוצים עוד לעלות ל-18. למה? הם לא יודעים מה לעשות. עכשיו, ברור לכם שסמוטריץ' אין לו שום עניין לענות את האזרחים ולגרום להם לעוד יותר משבר כלכלי. אם הוא יצטרך לעלות מיסים וכל מיני גזרות, אז אתה יודע שהמצב הוא באמת קשה. על שרי אוצר אחרים אני לא יודע. אי אפשר לפתוח באף אחד מהם, כמעט באף אחד מהם. אני גם לא זוכר מי הם היו אפילו. אבל הוא, יש לו רצון טוב להטיב לעם, ולישיבות, ולחרדים, ולתורה, וליהדות. רצונו הוא ודאי טוב. אבל יש לך רצון, וידיים שלך עם הזיקים כבולות, מה אתה יכול לעשות? ודרך אגב, הרבה מהנזקים האלה הכלכליים זה בגלל שהערב רב על כל דבר קטן רץ לארצות הברית, לאלג'ין. איך זה כל תוך דקה ארצות הברית מגיבה? רצו למנות את מאי גולן קונסולית בניו יורק, לא עברו שעתיים, הנשיא ביידן דיבר נגדה. הוא בכלל יודע מי זו מאי גולן? אתמול שאלת אותו בבוקר, תגיד, אתה שמעת על בחורה בשם מאי גולן? הוא בכלל לא יודע איך קוראים לעצמו, מאיפה הוא יודע מי זו מאי גולן? כל הכבוד לה והיא אשת עשייה, אבל ביידן עוד לא שמע עליה עד היום. תוך דקה! אנחנו מתנגדים למינויה. למה? ודאי זה לפיד וחבריו התקשרו. תזהר, ממנים גזענית. היא דיברה נגד הסודנים, שלא צריכים לתת להם להתפשט פה במדינה, הם באים פה בצורה לא חוקית. והרי מה זה הדמוקרטים? טראמפ רצה לנקות את ההגירה. התחיל לעשות גזרות, הם התחילו לברוח. בטיפש הזה, השמאלנים, הדמוקרטים זה כמו מרץ. יאללה, תביא הגירה, תן לכולם להיכנס. למה? הם מצביעים לשמאל. הם לא רוצים אנשים כמו טראמפ שינקה אותם משם. אז תביא מאגרים, תביא הרבה מוסלמים, תביא הרבה מקסיקנים, הם כולם יהפכו למצביעים שלנו. אבל צריכים להשכיב עליהם מאות מיליארדי דולרים, מה אכפת לנו? העיקר שאנחנו נהיה בשלטון, זה מזכיר לי זה אחד שגנב פה את השלטון. מצידו שהמדינה תיפול לאחים המוסלמים, מהכר שהוא יישב על הקורסה. אתם מבינים מה קורה פה? אבל הגמרא אמרה לך את העצה. הדרך היחידה להינצל מחבלי משיח ולזכות בגאולה זה רק מי שיש בידו תורה וגמילות חסדים.
עכשיו תורה, כמה תלמידי חכמים יש היום? לצערי לא הרבה. גם אלה שיושבים ועמלים בתורה 20 שנה כדי להיות תלמיד חכם. רוב העם לא זכו. יש נגיד בסביבות 3 מיליון שומרי שבת בעולם, מתוך 8 מיליארד איש. 15 מיליון יהודים יש בעולם, כמעט 10 מיליון פה בארץ, ועוד 5 מיליון בארצות הברית ואירופה. פה יש 10 מיליון אזרחים, אבל 8 מיליון מהם יהודים, 7.5. יש בארצות הברית אומרים 6 מיליון יהודים, ובאירופה עוד איזה מיליון, ואפריקה וכל שאר המקומות, הגיעים ל-15 מיליון. כמה מתוכם דתיים? 20%, 3 מיליון. שומרי מצוות. יש יותר חרדים, יש פחות חרדים, יש מודרנים, יש כל מיני סוגים. אבל רובם לא יושבים ועמלים בתורה. משערים שיש בסביבות 150 אלף לומדי תורה. מתוך 3 מיליון זה אחוז קטן מאוד. ומה כל שאר הדתיים עושים? זה נהג אוטובוס, זה פקיד, זה עובד בדואר, זה עובד בבנק, זה ככה, זה סופר, זה... כל אדם יש לו עבודה, כמעט כולם עובדים. נתפלו ללומדי התורה, אבל רוב החרדים עובדים, מה? ובמילא, אין להם הרבה זמן ללמוד. מסכנים גם שכבר באים לדף יומי או לשיעור שעה בערב, הם כבר נרדמים מיום קשה. נתאר לך כל היום הוא נוהג בפקקים של ירושלים באוטובוס. אני לא יודע, 8-9 שעות נהג, עכשיו הוא מגיע לשיעור, במיוחד אם גם הוא בא הביתה ואכל ארוחת ערב, שזה עוד יותר מעייף. 2 דקות בשיעור, הוא נרדם. ואז מה? כמה כבר תורה הוא ילמד בחייו האדם הזה? עם כל רצונו הטוב. התשובה היא לא הרבה. אז מה יציל אותו? יש לו עוד קלף אחד, גמילות חסדים. אין מה לעשות. גמילות חסדים זה דבר שגם עמי ארצות יכולים להצטיין בו. למשל, אם אתה עם הארץ, אתה לא בקיא בשס, לא בקיא בשולחן ערוך, הזיכרון שלך לא משהו. ואתה קצת לומד פה עכשיו בין מנחה לערבית, אני יודע מה, 45 דקות ביום, אתה שומע קצת דיסקים, יש לך קצת ידע כללי וזהו. מה תעשה בביאת משיח, בחבלי משיח? הרי תורה אין בך, אז אין לך את הקלף שיציל אותך מהחורבן שיהיה בעולם לפני. אז נשאר לך עוד קלף, מה הוא? גמילות חסדים. בשביל זה לא צריך להיות תלמיד חכם. אפילו אם אתה מארץ גמור, אתה יכול לארגן שיעורי תורה, אתה יכול להעיר אנשים להביא אותם לבית הכנסת, אתה יכול לנקות בבית הכנסת, אתה יכול לשרת תלמידי חכמים, אתה יכול לעזור להביא אוכל לעניים לשבת. יש חסר גמילות חסדים? יש אין סוף אפשרויות, אבל הגמילות חסדים הכי גדולה שיש, מה היא? זיכוי הרבים. כי זה בטונות. טונות. למשל, אתה מחלק דיסקים, או אפילו אתה תורם כסף לזיכוי הרבים, מה קורה? אנשים שומעים ולומדים ומתחזקים וחוזרים בתשובה. זה חסד עם הנשמה. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם, כי מהנפש הזאת יהיה עם יום אחד. מאברהם אבינו יצא עם שלם, תראו אותו. העם העברי, אברהם העברי, יש לך את העם העברי היום. אמנם גם הערבים וזה יצאו ממנו, אבל בתורה כתוב, ביצחק יקרא לך זרה. ואברהם ניסה גם לדחוף את ישמעאל בחבילה. קח נא את בנך, יחידך אשר אהבת את יצחק. מה אומר המדרש על הפסוק הזה? קח נא את בנך, אמר לו איזה בן, יש לי 2. אומר לו, יחידך, אין לך 2, יש לך 1. אז הוא אומר, זה יחיד לאמו, זה יחיד לאמו. הוא אומר, אשר אהבת. כשברוך הוא מחכה שהוא יגיד. כשברוך הוא יכל להגיד לו, קח נא את יצחק. לא. מחכה תמיד שהאדם יעשה את הפעולה הנכונה. אומר, אשר אהבת. אומר, אני אוהב את שניהם. כמה אנחנו סובלים על המשפט הזה עד היום. אני אוהב את שניהם. אומר לו, את יצחק. השני לא נחשב. ביצחק יקרא לך זרה. עכשיו הם קוראים את זה בתורה, שהם בעצמם מודים שקיבלנו אותה בהר סיני, ואתה מצפה שהם לא יסנאו אותנו? תחשוב. בוא תנסה לדמיין שנולדת בעזה ועכשיו אתה בא למסגד והם מביאים לך כל מיני קטעים ומדברים על התורה שלה, הרי הרבה מהתורה שלנו הוא עותק לקוראן. שם כתוב שכשברוך הוא הביא אותנו ממצרים, הביא אותנו לארץ, בקוראן כתוב שהארץ הזאת שייכת לנו. כמובן שהם לא מעניין אותם הדת,
הוויכוח בינם לבינינו זה גזירה של הקדוש ברוך הוא. שישמעאל זה גלות והם יענו אותנו, זה גזירה, אין מה לעשות. לכן אין היגיון גם, כי הרי הם מוכנים בשביל הדת שלהם למות. אז איך זה בדבר שכתוב מפורש בקוראן הם מתעלמים? ואפילו שכבר יש שכים שאומרים להם, מה אתם רוצים? הארץ שייכת ליהודים, זה כתוב אצלנו בקוראן. יש שכים שמדברים באלג'זירה, הם רואים את זה מאות מיליונים, ואף אחד לא חזר בתשובה אצלם. ראית פעם שאחד שייך חמאסניק, שפתאום בא ואומר, רבותה, אני חוזר בתשובה, צריכים לאהוב את היהודים, לכבד אותם, משתחוות להם ולשרת אותם. למה? ככה כתוב אצלנו בקוראן, שהם עם הנבחר והקשמוך נתן להם את הארץ, אסור לנו להפריע להם. צריכים לבקש מהם רשות, אתם מוכנים שנשאר לבנות לכם ולעזור ונתפרנס ממכם, ואנחנו נסיע אתכם ונבנה ונעשה ולא ניגע בכם, ולא נשרוט יהודי אחד וכל שכן לא נרצח. איך זה שאחד מהם לא קם וחוזר בתשובה? התשובה, הקדוש ברוך הוא מעבר את עיניהם ומכניס שנאה בליבם אלינו. למה? זה השוט! זה השוט של השם! זה כמו החרב של השטן. רבי יהושע בן לוי לקח מהשטן את החרב. השטן הושבת. מה השטן נבהל? מה נראה איך אני אבצע את תפקידי? הרי כתוב בזוהר, זה מופיע בראשית חוכמה שער העירה מסכת גיהנום. שהמלאך המוות הוא כולו עיניים. כשאדם לפני שהוא נפטר, הוא פתאום מתגלה אליו, הוא לא רואה כלום חוץ מעיניים נוראיות ומפחידות. והשטן בא אומר לבן אדם, תשמע, הגיע זמנך, אבל אני מוכן לעשות איתך עסקה. יש לי עצה. מה היא? תכפור בכל הדת, כל מה ששמרת וזה, תגיד שהכל היה שטויות ואתה מתחרט על זה, ואני ערב לך להוסיף לך עוד 15 שנה לחייך. אם תסכים, אתה לא מת היום. איזה ניסיון. הרי כמה האדם פוחד למות, כמה שיהיה צדיק, הוא רועד. רועד מהמוות, יו יו, בנו שלם, תן לי עוד חודש לפחות, חבל. למה עכשיו? יש גילוי דעת. לכן יש בבן איש חי, מופיע בסידור עוד יוסף חי ובעוד סידורים כבר העתיקו את זה, מודעה וגילוי דעת שאנחנו מצהירים, זה טוב לעשות את זה פעם בכמה זמן, שאני מצהיר שאם חס ושלום ביום הפטירה אני אשבר ויגיד לו למלאך המוות שאני חלילה מתחרט וכו' וכו' וכו', הרי מעכשיו אני מגלה דעתי שאז כל דברים בטלים, ואין בהם שום דבר, ואני רוצה לשמור מצוות, ולא מתחרט על זה לעולם וכו'. מודה שתציל אותנו מיום הדין. כי למה? אני אסביר לכם דבר שאולי לא שמתם לב אליו. הרי יש שאלה יסודית, שהיא קשה מאוד. איך בכלל יש כזה דבר שנקרא תשובה? זה נגד חוקי הטבע. זה נגד הצדק. זה נגד הצדק, והרי הקדוש ברוך הוא אין יותר צדיק ממנו וישר ושופט אמת, והוא עושה כאן פעולה שהיא נגד הצדק היסודי. ואני אסביר את דבריי. אם עכשיו אדם, איזה הקר, נכנס לחברת חשמל, הוציא את עצמו מהמערכת, הוא ממשיך לקבל חשמל, אבל חברת חשמל לא מודעים אליו, עשה איזה וירוס במחשב, ועכשיו הוא כבר רואה שנה, שנתיים, לא שלחו לו אף חשבון, והוא, איך אומרים, כל המסגנים דלוקים, גם שהוא בחול, על חשבון הברון. וכבר השכנים, הוא התחיל לעשות איתם עסקאות, שמע, אתה כמה משלם חשמל בחודש? 2,000 שקל, שמע, אני נותן לך ב-1,000. תשלם לי קבוע 1,000, תשתמש כמה שאתה רוצה. איך? הנה, קח קבל מהבית שלי, מעביר לך תלת פאזי, חופשי על הבר. מה, אתה באמת תעשה את זה? כן, אני אדם טוב, אוהב לעזור לזולת, אתה שכן טוב, קבל מני חשמל חינם. לא עברה שנה, השכונה נראית כמו קורי הכביש. קבלים לכל השכונה. כולם על חשבון הצדיק. עברו 20 שנה, הוא כבר גזל משהו כמו 100 מיליון שקל מחברת חשמל עד היום. פתאום עלו עליו, החליפו איזה מערכת וירוסים, טטטט, קלט. יש איזה נוכל, מיד שלחו אליו את ה-FBI, לא יודע, השבק, להב, איך זה, 433, הופיעו החוקרים, שלום,
כן? פתח את הדלת, יש לנו צו של שופט. פתח את הדלת, מה זה כל הקורי הקביש האלה פה? מה זה פה? פתחת פה סוכנות של איראן? לא, לא, תירגעו, אני לא מרגל. סך הכל חשמל. מביאים אותו בפני שופט, יש לו כבר איזה 20 שנה מאסר תלוי נגדו, ואז הוא אומר לשופט, אדוני השופט, שמע, בוא נעשה הסכם, עזוב, חבל על הזמן ועל הבזבוז זמן. אני עכשיו מקבל על עצמי לחזור בתשובה שלמה, אני מהיום והלאה לעולם לא אגזול חשמל, מהיום אני אשלם כל חשבון שתשלחו לי, בוא נשכח מה שהיה, תיתן לי צ'אנס, תראה איך אני נהיה אזרח למופת. השופט יגיד, אני קורא לסנגור שלו ולתובע, בואו בואו אליי שניכם. אני אומר, תשמע, אני מציע לשלוח אותו להסתכלות פסיכיאטרית. לא נראה לי שהוא שפוי. נכון או לא? ככה יהיה. אולי עוד בסוף יכניסו אותו לאברבנל גם. יגיד, תשמע, זה בינם לא נורמלי. מה זה פה, 20 שנה עשקת וזה, ועכשיו אתה בא, אומר, אני אחזור בתשובה? והקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע עושה את זה למיליונים. בא, אשמנו, בגדנו, ריבונו של עולם, תן לי צ'אנס, אני חוזר בתשובה, אני מתחרט, חטאתי, אביתי, פשעתי. יאללה, בסדר. איך זה יכול להיות? זה נגד ההיגיון. מה זה, הקדוש ברוך הוא, זה פלסטר? מה זה פה? תורתו פלסטר? מה? איך ייתכן שיש כזה דבר? התשובה היא, רבותיי, אין דבר שהקדוש ברוך הוא עושה שאין כנגד. חייב שיהיה איזון. אלה כנגד, אלה ברא השם. אתם יודעים למה יש את האפשרות הזאת? בגלל שבאותה מידה יש אפשרות להיות צדיק יסוד עולם 80 שנה, ובשנייה להפסיד את כל מה שאגרת ועשית, במשפט אחד אתה יכול להפסיד את הכל. וזה חז"ל אומרים, זה נקרא תוהה על הראשונות. תזכרו את המשפט הזה, תוהה, מלשון מתחרט, על הראשונות, על כל מה שעשיתי עד עכשיו אני מתחרט. אם חס ושלום בן אדם הוציא את המשפט הזה מהפה, הרי אני מתחרט על כל מה שעשיתי ושמרתי וזה בכל חיי אני מתחרט, במקום הפסיד 80 שנה של לימוד תורה וצדקות ומצוות ותפילות ונץ כל יום, הכל נמחק. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? וזה מה שהשטן מנסה להשיג רגע לפני המוות. כיוון שיש אפשרות ברגע אחד להפסיד את הכל, את כל המצוות, הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות ברגע אחד להפסיד גם את כל העבירות. כי אם לא זה, גם לא זה. חייב שתמיד יהיה איזון בין הטוב לרע בעולם, 50-50. חייב. אם לא אין בחירה, אם לא אין ניסיון. אם כל הצדיקים היו עשירים ובריאים ושלמים ונשואים עם ילדים טובים וכל הרשעים אוכלים חצץ וחולים ועניים והומלסים ומסכנים ומצורעים, אז מה, בשביל מה יש תורה ומצוות ויצר הרע? מי יסכים להיות רשע? איך שנהיית רשע? סרטן, בעיות, צרת, מתים ילדים, זה מובטל, גר בשוק. מי יסכים כזה דבר? כל הצדיקים גרים בווילות, כולם במכוניות פאר, כולם בריאים, כולם ככה מחייכים כל היום. וכל הרשעים, כולם ככה מסכנים, מקבצי נדבות. אז מי היה רוצה להיות רשע? לא היה רשע אחד בעולם, אפילו לא בגויים. אלא מהי? שיהיה הרשע והבוגד הכי גדול בתולדות מדינת ישראל, יושב על עשרות מיליונים, והאברך אחד הצדיקים של הדור נוסע באופניים, וגם זה הוא לקח מהגמח בתשלומים. ואז יבוא איזה חילוני שרוצה להתחזק ויראה את הנבל שעשה עשרות מיליונים בחצי שנה עבודה, ויראה את הצדיק ש20 שנה עומד בתורה ובקושי יש לו גבינה צהובה, לא זוכר מה הטעם שלה אפילו, אין לו כסף לגבינה, ויגיד, מה אתה רוצה שאני אהיה צדיק? תראה מה הצדיקים, איזה מסכנים הם, בוא תראה את כל הרשעים, תסתכל, כל מיני ארכיפרכי ששלטו פה, כל אחד היום יצא לעולם, נותן הרצאות, כותב ספרים, מייעץ בארצות הברית, כל מיני, זה מקבלים עשרות מיליונים, גרים בדירות של 20 מיליון דולר פה בתל אביב. אז מה הולך פה, איפה הצדק? אז זה העניין, זה הניסיון.
אני אגיד לכם דבר אחד, רבותיי, אנחנו לפני פרשת אחרי מות, ובזה גם נסיים כי מגיע הזמן. פרשת אחרי מות, אנחנו קוראים אותה יום כיפור, גם בבוקר, גם אחר הצהריים, במנחה. לפני הרגע הכי חשוב בשנה, שזה תפילת נעילה. בבוקר קוראים על מות הצדיקים נדב ואביהו, שמיתת הצדיקים מכפרת על עם ישראל, לכן קוראים את זה בבוקר. ובין הארבעים, מנחה של יום הכיפורים, קוראים את כל האיסורי העריות, גם כן בפרשת אחרי מות. עכשיו צריכים לדעת דבר אחד חשוב מאוד. שימו לב מה כתוב. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון. אחרי שנפטרו בני אהרון, ירדו שני חוטים של אש, נכנסו להם בנחיריים, לייזר, לא אש, לא ברק שהיה שורף את כל הגוף. אלא שני חוטים נכנסו מהנחיריים, שרפו רק את האיברים הפנימיים. הבגדים נשארו שלמים, כי כתוב מיד אחרי זה בפסוק שאחיהם הרימו אותם עם הבגדים. איך בגדים? אם ברק בא, שרף בן אדם, אפילו העצמות שלו נטחנו. אתם יודעים מה, כמה וולט את זה ברק? וולט? מכונית מתרסקת ממנו. אז מה זה זה? מה זה? דבר נורא זה. אבל ירדו שני חוטים והם נשארו שלמים. ואז מה? אומר ככה, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון. הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה ומזהירו, ואומר לו, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. שלום כבוד הרב. מיד אני מסיים. התשובה היא, יש סמיכות, אנחנו יודעים שיש סמיכות בפרשיות בתורה, יש קשר בין הנושאים. אחד בא ללמד על השני. יש ארבע מקומות שלמדו מסמיכות. למשל, איך למדו שמיתת הצדיקים מכפרת כמו יום כיפור? יום כיפור מכפר ומיתת הצדיקים, ולכן גם קוראים את מות הצדיקים בשחרית של יום כיפור, פרשת אחרי מות. זה אחד מארבע מקומות בתורה, הפסוק הזה, וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון. זה אחד מארבע מקומות שנסמכה מיתת הצדיקים לעניין אחר, שבא ללמד על תרומת הצדיקים לדור. נגיד את ארבעת המקומות ובזה נסיים. בפרשת חוקת כתוב, מדברים על מיתת מרים, ומיד אחרי זה סמוך פרשת פרה אדומה. אחרי שמפרטים את כל הדינים של פרה אדומה, מיד לאחר מכן כתוב, ותמות שם מרים. אומרים חז"ל, הזכות של מרים עמדה להם שתהיה להם באר שנותנת חיים, בלי מים אי אפשר לחיות, כן? הזכות שלה עמדה שתהיה באר כל זמן חייה, ומילאה את חסרונם, כך פרה אדומה שבאה לכפר על החטא של בנה, דהיינו עגל הזהב, ממלאת, מתקנת את חטא העגל, כמו שרש"י מפרש, כן? יבוא בן שפחה שתינף פלטין של מלך, תבוא עמו ותקנח צועתו, כן? את הצועה שלו. ככה, ברגע שהפרה האדומה מחפרת על עוון העגל, אנחנו יכולים לנשום ולעסוק בתורה במצוות. אם לא, זה לא היה לנו קיום, כן? מכאן אנחנו רואים שהצדיקים מתקנים את חסרון אנשי דורם, ובזכותם ניזון כל העולם כולו, כמו שכתוב ברבי חנינה בן דוסה. כל העולם ניזול בשביל חנינה בני, בשביל שהוא עשה לשמיים, והוא מסתפק בכפחה של חרובים מערב שבת לערב שבת. זאת אומרת, כל העולם חי בזכותו, והוא לא נהנה מהעולם הזה. אבל רואים שיש מציאות שאדם אחד, אדם אחד בתורה ובצדיקות שלו יכול לחיות, לא יודע כמה אנשים חיו בזמנו בעולם, בוא נגיד 50 מיליון איש, כן, זה היה לפני 2000 שנה, לא כמו היום 8 מיליארד, אבל אפילו 50 מיליון איש, אדם אחד מחיי 50 מיליון איש. חז"ל, רבותיי, שאנחנו מדבר מגרונם, זה לא צחוק. בהמשך הפרשה כתוב, מדברים על מיתת אהרון וליד זה בגדי כהונה. מה הקשר? והפשיט את אהרון את בגדיו, ויעלו אור ההר וימות שם אהרון. ללמדנו שהבגד מציל את האדם מקור וחום, כך זכותו של הצדיק מגנה על הדור.
שכתוב בתורה, יש בה עץ עם עין, רש"י כותב, האם יש אדם כשר שיגן עליהם זכותו או לא. זאת אומרת, הביטחון שלנו, עם כל הכבוד לצה"ל ולכל הכיפת ברזל, ועומדים גם להוציא איזה לייזר, ששנה הבאה יהרוג את כל הרקטות, ברוך השם, טוב מאוד. אבל אנחנו כמובן, בני מאמינים, יודעים שכל מה שקורה, כל הטכנולוגיה, כל הזה, לטוב ולרע, זה הכל בגזרת השם, והכל על פי מעשינו אך ורק. והדבר האחרון, ובזה סיימנו, בפרשת עקב מדברים על שבירת הלוחות ועל מיטת אהרון, סמוך זה לזה. ואתפוס בשני הלוחות והשליחם והשברם, ומיד לאחר מכן חטא העגל, שנאמר, ובני ישראל נסו וכו', שם מת אהרון. מה רואים מכאן? שצדיק שמלמד תורה ומצוות ומורה להם את הדרך, מאחר ועם מיטתו זה מפסיק, נדמת פטירתו כשבירת הלוחות. ולכן רבותיי, לא להתפתות כל המסיבות וכל העילולות שעושים פה, אנחנו עדיין 100% בגלות. פה בירושלים עיר הקודש אנחנו בגלות, וגם בבני ברק וקל וחומר בחוץ לארץ. כל עוד לא נגאלנו משרוני השם ששולטים בנו, עבדים משלו בנו, פורקת מידם, האומות, האירופאים, האמריקאים, הערב רב, כל השמאל, כל המוסדות, כל השלטונות, צבא שלנו נגדנו, משטרה שלנו נגדנו. אין לנו נקודת אור אחת בעולם החומר. יש לנו רק את, על מי לסמוך, על אבינו שבשמיים. ועכשיו השם נראה לנו, בעקבות הממשלה החדשה הזאת, ה-150 יום האלה שהם בשלטון, היה לנו תקוות, אני בעצמי התוודעתי שגם לי היה תקוות, אבל זה תקוות של עם הארץ אדיוט. כמי שיודע דברי הזוהר ודברי חז"ל, לא ניגאל עד שכל השלטון רשע והכפירה וכל הערב רב הזה יתבטא לחלוטין. ועד שזה לא יתבטא לחלוטין, אין מה לעשות. נשאר לנו רק לעסוק בתורה ובגמילות חסדים. וגם משם עם הארץ, ולא כל כך יהיה תלמיד חכם, לפחות ישקיע בגמילות חסדים, ולארגן שיעורי תורה, ולעזור למסכנים, ולחלק, ולעשות, מה שרק אפשר, לתרום, לנקות, ישיבות, בתי כנסת, מה שרק אפשר. תמציא את עצמך להיות שרת לכבוד התורה ולכבוד הקדוש ברוך הוא, ובזה בעזרת השם ניגאל בקרוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.